שלום, אני פה עם דודו, יושב ראש עמותת כמוך ומייסד עמותת כמוך. היי. ועכשיו אני נציגת המתנדבים, ואני רוצה לשאול אותך דודו, אם אני כבר מתנדבת באיזושהי עמותה אחרת, או מתנדבת בלי לקרוא לזה באיזה שם, נותנת מעצמי שעות וזמן ואנרגיה ואהבה בשביל מישהו, למה אני צריכה להיכנס לעמותת כמוך? מה בעצם הסיבה שאני צריכה להיכנס לעוד מסגרת? אני כבר בעמותה. התשובה היא פשוטה. יש לך התנגדות, קודם כל אני אענה לך כמו יהודי, אני אשאל אותך שאלה, יש לך התנגדות לסייע למישהו אחר ללא שתצטרכי להשקיע שום דבר למעט 30 שניות? אין לך התנגדות, נכון? נכון. עצם זה שאת נרשמת לעמותת כמוך, זה 30 שניות זמן הרשמה, מסייע לעמותת כמוך לרשום רבים אחרים. קצת סטטיסטיקה, גם אם יחלקו עליי מומחים, אומרים ש-40% במדינת ישראל מתנדבת. 60% מבחינתי האופטימית, 60% טרם התנדבו. אני מעוניין לתפוס את ה-60% ולהביא אותם למצב שהם התנדבו. איך אני עושה את זה? על ידי עמותת כמוך. ברגע שהם רואים, הם יושבים על הגדר, ברגע שהם רואים אותי נוהג, הם אומרים אני לא רציני, אני לא מסתכל למצלמה, אני נוהג עכשיו, אז מה? אנחנו יעילים בזמננו. אותו הדבר, היעילות היא ברגע שאת מתנדבת ואת נרשמת לעמותת כמוך, תפס שני ציפורים במכה אחת. את ממשיכה להתנדב בכל מה שאת יודעת ורוצה לעשות, ואת לא צריכה לספר לי בכלל מה את עושה, כי יש עקרון מתן בסתר. אבל בעצם הרשמתך, את מייצרת את הגוף שנקרא עדר חיובי. מה זה עדר? אותם אלה שיושבים על הגדר ולא התנדבו עדיין, הם מסתכלים למטה ורואים כל אחד, למשל אותך, שאת מתנדבת באיזשהו מקום באגודה למלחמה בסרטן, ובתור כבשה אחת, וכבשה אחרת הם רואים את עמותת ידיד, וכבשה אחרת מישהו שעוזר לשכן שלו. כמה עמותות אני, יש בארץ? יש, מדובר על 45 אלף עמותות, 20 אלף עומדים להיסגר בגלל חוסר תקציבים, לא רלוונטי. מה שחשוב הוא שישנם כאלה שטר מתנדבו ולא נמצאים במסגרת. אני רוצה להביא אותם למצב התנדבות. אם הם נרשמים, הם כבר מייצרים התחייבות מצפונית לבצע את ההתנדבות. ברגע שבן אדם עושה את אותה שעה מסכנה שביקשתי שהוא יתחייב מצפונית, אני האיש הרע בסיפור, אני גרמתי לו להידבק בווירוס החיובי שקוראים לו וירוס הרטינה. אבל עכשיו אתה מדבר על אנשים שלא מתנדבים. לא. בן אדם שמתנדב, ממילא איננו צריך לעשות שעה נוספת. רק שיגיד גם אני מתנדב. איך הוא אומר את זה? במספר הסטטיסטי של הגדלת מספר הנרשמים לעמותת כמוך, הוא בעצם הרים את הדגל גם אני מתנדב. הוא עדיין לא אומר מה הוא עושה, הוא נשאר בעיקרון מתן בסתר, הוא גורם לאנשים האחרים שלא התנדבו, הוא גרם להם לראות את העדר של הכבשים, לא כבשה כבשה, הוא ראה אותם ביחד, ראה, ברגע שרואים את עדר הכבשים, זה העדר החיובי, הם קופצים מהגדר למטה ואומרים גם אני נרשם לעמותת כמוך, משמעות גם אני מתנדב. זה כל התורה. הסברתי את זה אולי ארוכות, אבל התורה היא פשוטה. כולם יכולים לעשות את המעט שבמעט, והמעט שבמעט מביא אותם בדרך טריקית להרבה שבהרבה. כי מי שעושה את אותה שעה חווה נתינה שאי אפשר לתאר את הכיף שבה יותר מאשר תעשו את זה ותבדקו שאני צודק. עשיתם את השעה, נדבקתם בווירוס, אתם עושים 1,000 שעות. לא הייתי צריך להיכנס? סליחה, אני מביא אותך לפתח. זהו, פשוט. אוקיי, אני חושבת שענית לי על השאלה, דודו. אז, וגם הגענו עכשיו למחוז חפצנו. אז הנה האתר של עמותת כמוך מופיע כאן על המסך. אתם ממש מוזמנים להיכנס, ואנחנו נהיה איתכם בקשר, ונספק לכם את כל הפרטים שאתם צריכים, באתר. כל השאלות,
הכל באתר, יש שאלות ותשובות, יש מאגרים, כל המידע כתוב, ואם יש שאלות שלא, אגידו ואני אוסיף. נכון, נכון. תסתכלו, יש שם קטגוריה של שאלות ותשובות. אתם מוזמנים להיכנס ולהגיב, ואנחנו נשמח להיות אתכם בקשר. אז ביי ביי.